שלום וברכה, מסכת בבא בתרא דף פח, אנחנו מתחילים בשורה השמינית מלמעלה. גופה, ציטוט של מימרא שנתקלנו בה בעמוד הקודם. אמר שמואל, הנוטל כלי מן האומן על מנת לבקרו, ונאנס הכלי בידו, חייב הנוטל. עד לכאן ציטוט המימרא של שמואל. הוא מסייג את הגמרא, ואני לי הוא, דווקא באופן דקייצא דמי. זה דווקא על סחורה כזו, שדמיה קצוצים, כגון ריחיים של פלפלים ושאר כלים קטנים, שדרכם לעולם. לתת אותו במחיר ברור, ומי שנטל את הכלי, הגביע אותו על מנת לקנות אותו, במידה והתברר שהכלי תקין. אומר הרשב"ם, שבסוגיה מקבילה במסכת נדרים, מעמידה הגמרא את דברי שמואל בתר החריפה, דהיינו במקה חריף, דבר שלוקחים קופצים עליו, כך שאין הנאה למוכר בלקיחתו דווקא של זה שהרים את החפץ, כסבירות גדולה שהוא ימצא לקוחות אחרים שיקנו את החפץ. ובמקח כזה יש הנאה גדולה ללוקח שהמוכר לא יוכל לחזור בו מהעסקה ולכן נחשב הלוקח כשואל שמתחייב באונסין. והריטווה במקום מסביר שניתן להסתפק בכל הגבלה בפני עצמה או משום שמדובר על מקח כזה שדמיו קצובים או משום שמדובר על מקח כזה שהוזבינה החריפה שבכל אחד מהמקרים הללו הנותן נחשב כמו לוקח גמור או שדינו כשואל שחייב באונסין. ואגב, כך מספרת הגמרא: ההוא גברא דאלה לבית הבכה, אותו אדם שנכנס לקצבייה, אגבה עטמא דביסרא, והגביה ירך בהמה כי הוא רצה לקנות אותה, והוא רצה לבדוק אם שמנה היא או כחושה. בהדה דקא אגבה, ותוך כדי שהוא הגביה את הירך ובדק אותה, עטה פרשה מרמא מיניה. בא לשם פרש וחטף ממנו את חתיכת הירך. עתה לקמי, אז הוא בא לפני רב יימר, ורב יימר חי לשלום מדמי, חייב אותו לשלם את עלות הירך. ואומרת הגמרא שהדין הזה הוא בהלימה להגבלה שאמרנו קודם, ואני מילי הוא דקייצי דמי. כך הוא הדין רק כאשר עלות הירך הייתה ידועה. ומביאה הגמרא סיפור נוסף. ההוא גברא אותו אדם דאי קרי לפום נהרה, שהביא דלואית למקום שנקרא פום נהרה. עתו כולי עלמא, הגיעו הרבה אנשים, שקול קרא קרא, וכל אחד מהם לקח דלעת כדי לבדוק אותה. אמר לה הוא בעל הדלויים, שנכנס ללחץ לפי שלא היה יודע מי ישלם לו את מעותיו על הדלויים האלה, הרי הם מוקדשים לשמיים, ועל ידי כך רצה לאוסרן להם. עטו לקמי, אז באו האנשים לפני דרב כהנא לשאול מה דין הדלויים. אמר להו רב כהנא, הדלויים שייכים לכם, ואין בעל הדלויים יכול להקדיש אותם לשמיים, שהרי אין אדם מקדיש דבר שאינו שלו, מפני שהתורה אמרה כי יקדיש איש את ביתו, דהיינו דבר שברשותו, והדלויים הללו כבר לא היו ברשותו, אלא ברשות האנשים שהגביאו אותם. ומבהירה הגמרא, ואנימילא הוא קיצי דמיו. גם כאן מדובר שדמי הדלויים היו ידועים, ולכן זכו בהם האנשים כדברי שמואל. אבל במידה ולא קיצי דמיו, שסכום הדלויים לא היה קצוב וידוע מראש, אז ברשות מרא קיימי ושפיר הקדיש. אז ממילא הדלויים היו נשארים ברשות הבעלים, ולכן ההקדש שלו היה חל. ומעיר הרשבם, שהמקרה הזה לא דומה לדין של גזלן, שאומרת הגמרא בבבא קמא, שהגזלן והנגזל אינן יכולים להקדיש. זה הגזלן לפי שאינו שלו, וזה הנגזל לפי שאינו ברשותו. כי במקרה שלפנינו, אותם אנשים לא התכוונו לגזול את הדלויים, אלא לקנותם. ואם דמי הדלויים לא קצובים מראש, אז לא סומך את דעתם על מנת לבצע קניין, כשמא ירצה המוכר למוכרן ביותר, ולכן דעתן של הלקוחות להחזירן. כך שהם לא נחשבים כגזלנים, אלא הדלויים נחשבים עדיין ברשות הבעלים. וממשיכה הגמרא לדון, מתי קונה הבודק סחורה, קונה אותה. תנו רבנן, שנו רבותינו בברייתא. חבר המקפיד על הפרשת תרומות ומעשרות. הלוקח ירק מן השוק, ממוכר עם הארץ, ובירר והניח, ובירר והניח, אפילו כל היום כולו, לא קנה. שהוא מרים סחורה, מסתכל עליה, ולא גמר לקנות אותה, אלא מניח אותה בצד, וחוזר חלילה. אז הוא לא קנה את הסחורה, וממילא, ולא נתחייב במעשר. שהרי הוא אינו מתכוון לקנות, אלא רק לברור את הסחורה היפה. אבל כאשר גמר בליבו לקנותו, באותו רגע קנה אותה, ונתחייב במעשר. וזה נקרא דמי. כפי שאומר הרמב״ם במשנה תורה, בימי יוחנן כהן גדול שהיה אחר שמעון הצדיק, שלחו בלין הגדול ובדקו בכל גבול ישראל, ומצאו שהכל, גם עמי הארץ, זהירים בתרומה גדולה ומפרישים אותה. אבל, מעשר ראשון ומעשר שני, או מעשר עני, היו עמי הארץ מישראל מקילים על עצמם ולא היו מפרישים אותם. ולפיכך גזרו חז"ל שלא יהיה נאמן עם הארץ על המעשרות. אלא אנשים נאמנים כשרים עליהם, אבל עמי הארץ פירותיהם ספק, ואינם נאמנים לומר, מאוסרים הם. וזהו הנקרא הדמאי, שזה הלחמה של המילים דמאי. מה זה? זאת אומרת, מה דינם של פירות אלו? ואם בשלב הזה רוצה החבר לחזור בו ממקחו, אז להחזירו אי אפשר בלא הפרשת מעשר. שכבר נתחייב במעשר, ואין חבר מוציא מתחת ידו דבר שאינו מתוקן, כמו שאומרת הגמרא במסכת פסחים. ומצד שני, ולעשרו אי אפשר מפני שמפחיתן בדמים. שהוא לא יכול לאסר את הסחורה שהוא לקח ואחר כך להחזירה למוכר, שהרי מפחיתו בדמים, שנתמעט החבילה בשיעור המעשר שהוא הפריש. אז אם כך, מה הפתרון? הכיצד יעשה? מאסרו ונותן לו המאסר. <תאר> את דמי המעשר. הוא מבאר התוספות במקום, שאת דמי המעשר הראשון והמעשר עני, הוא לא צריך לשלם לבעל הסחורה. שהרי הדין בהפרשת דמאי, שאומנם מפרישים את המעשר הראשון ומעשר עני, אבל היות שיש כאן ספק האם בעל הסחורה הפריש או לא הפריש אותם, אז הם בעצם שייכים למפריש, שהרי המוציא מחברו עליו הראייה, כך שהלוי או העני צריכים להביא ראייה שבוודאות זה שייך להם. ובמעשר ראשון ובמעשר עני אין קדושה, ולכן אין בעיה לתת אותם חזרה לבעלים. אלא מה שצריך החבר לשלם לבעלים, זה אדמי המעשר השני שהוא הפריש, מפני שהוא חייב לאכול את זה בירושלים, ואדמי תרומת המעשר שהוא הפריש, שאותה הוא צריך לתת לכהן. כפי שאומרת הגמרא במסכת סוטה. עד לכאן ציטוט ברייתא, ושואלת הגמרא, אטו, האם משום דגמר בליבו החבר לקנות את הסחורה, הוא כבר קנה אותה ונתחייב במעשר? מדוע כך הדין? הרי לפי מה שהגבילה הגמרא את דברי שמואל, במידה וסכום הסחורה ידוע מראש, יכול החבר להחזירן לבעלים, ולהיפטר מהחובה להפריש משום דמי. עונה על כך אמר הראשייה, הכה בירי שמיים עסקינן, כגון רב ספרא, שהיה ירא שמיים, דקיים בנפשי, והוא קיים בעצמו את דברי הפסוק, בתהילים פרק ט"ו, הולך תמים ופועל צדק, ודובר אמת בלבבו. ומרחיב הרשב"ם, מדוע רב ספרא נקרא ירא שמיים, שבזמן שהוא היה קורא קריאת שמע, אמר לו אותו זמן אדם אחד, אב לי, שככה בסכום כזה וכזה. וסבר אותו אדם, ומשום מיעוט דמים היה שותק רב ספרא, אז הוא העלה את המחיר שהוא מוכן לשלם, ולאחר שסיים רב ספרא את תפילתו, הוא לא רצה לקבל כסף עבור הסחורה, אלא כמיעוט מעות הראשונים, משום דגמר בליבו להקנותו בכך. אז על אותו עיקרון, הברייתא של המעשר. כיוון שאותו חבר שהרים את הסחורה, ירא הוא, כיוון שהוא גמר בליבו לקנות את הסחורה, אז הוא זכה במקח, ונתחייב בהפרשת המעשר. וכאשר הוא רוצה להחזיר את הסחורה לבעלים, אז זה נחשב שהוא כחוזר ומוכר לו. ואומרת המשנה, הסיטון, מבאר הרשב"ם, שהוא חנווני גדול, שקונה הרבה יחד, הוא מוכר לחנוונים קטנים, והמילה סיטון היא אחד השמות שניתנו לחיטה בשפה היוונית. ולכן אדם שקנה הרבה חיטים ביחד נקרא סיטון. ואומרת המשנה שהסיטון מקנח את מידותיו אחד לשלושים יום. בשביל שנקבץ בהן היין והשמן ונקרש לתוכן, ועל ידי כך מתמעט את כמות כלי המידה. ובעל הבית לעומת זאת צריך לקנח את מידותיו רק אחד לשנים עשר חודש. מפני שהוא אינו מוכר תדיר כסידון, ולכן ניתן להסתפק שיקנח את מידותיו פעם אחת בשנה, כי אינו נדבק בהם כל כך. רבן שמעון בן גמליאל חולק ואומר חילוף הדברים, שדווקא הסיטון יכול להסתפק פעם אחת בשנה לקנח את מידותיו, שכיוון שהוא מוכר תדיר, אז אין המשקה נקרש בתוכו. מה שאין כן בעל הבית שאינו מוכר תדיר, אז נקרש הנוזל ומתייבש בתוך כלי המידה, ולכן בעל הבית הוא זה שצריך לקנח את מידותיו פעם בשלושים יום. ויש הסכמה בין חכמים לבין רבן שמעון בן גמליאל, שחנווני שמוכר תדיר סחורה, כיוון שכבר למדנו שהוא לא חייב להטיף את שלוש הטיפים האחרונים מכלי המידה, אז הנוזלים נקרשים בתוכו יותר. ולכן הדין שהוא מקנח מידותיו פעמיים בשבת, דהיינו פעמיים בשבוע. וממחה את משקלותיו פעם אחת בשבת. ומבאר הרשב"ם שמשמעות המילה ממחה זה מקנח. כמו שכתוב בישעיה, ומחה מחה השם דמעה מעל כל פנים. אז החנווני צריך לקנח את אבני המשקל שהוא שוקל בהם פעם בשבוע. הוא מקנח את המאזניים שלו על כל משקל ומשקל שהוא שוקל בהם, מפני שנדבק במאזניים יותר מאשר נדבק במשקולות, מפני שיש למאזניים בית קיבול. אמר על כך רשב"ג, במה דברים אמורים דווקא בלך, אבל ביבש. לדוגמה... כגון פירות, כמון ופלפלים, אינו צריך לקנח את בית הקיבול של המאזניים אחרי כל מדידה שלא נדבק בהן מאומה. הפכנו דף וממשיכה המשנה, וחייב להכריע לו טפח. זאת אומרת שהמוכר צריך להוסיף לטובת הקונה כמות סחורה כזו, שכף המאזניים בה מונחת הסחורה, תהיה בהפרש של טפח לטובת הקונה. והגמרא בהמשך תפרש על איזה סוג סחורה ועל איזה סוג מאזניים. ואם היה הסוחר, שוקל לו לקונה עין בעין, דהיינו בצמצום, וזה מותר במקום שנוהגים כך. אז במקום כזה, נותן לו המוכר ללוקח גירומין שזה לשון הכרעה, אחד לעשרה בלח ואחד לעשרים ביבש. והגמרא תרחיב מה הכוונה. וממשיכה המשנה לדון ביחס למידות נפח, מקום שנהגו למוד, דהיינו למדוד בדקה. לא ימוד בגסה, במקום שנהגו למוד בגסה, לא ימוד בדקה. זאת אומרת, מקום שנהגו למוד בכלי נפח קטנים, לא ימוד המוכר בכלי נפח גדול ולהפך. וממשיכה המשנה, במקום שנהגו למחוק, זאת אומרת, ליישר את הסחורה שבכלי המידה, כך שהיא לא תהיה עודפת על פני כלי המידה, לא יקדוש, אף על פי שמוסיף לו המוכר לקונה על ידי כך כמות של עד שליש. ולחילופין, מקום שנהגו לקדוש, לא ימחוק. והגמרא תבייר את טעם הדבר. ושואלת הגמרא, מנענם מילי, מה המקור לכך שצריך המוכר להכריע את כף המאזניים בשיעור של טפח לטובת הקונה? עונה על כך אמר אש לקיש, שהמקור לכך הוא דאמר קרא, נקרא בפנים, אבן שלמה וצדק יהיה לך, איפה שלמה וצדק יהיה לך. למען יאריכו ימיך לאדמה אשר אדוני אלוהיך נותן לך. ומבאר הרשב"ם שהמילה וצדק מיותרת, ועל כן דרש רש לקיש את הפסוק באופן הבא, צדק משלך ותן לו, שאף על פי שאיפה שלמה מדדת ללוקח, עדיין צדק משלך ותן לו, שתמדוד לו ברווח כדי שיקבל הלוקח יתר על מידתו. אי הכי, אם כך שואלת הגמרא, אי מה תאמר, כיצד תסביר את סוף המשנה שאמרה, היה שוקל לו בצורה של עין בעין, שזו צורה מדויקת ללא הכרעה, הדין שנותן לו גירומין, נותן לו אחר כך תוספת. עד לכאן ציטוט המשנה, ומקשה הגמרא דברי ריש לקיש, והיא אמרת שהכרעה זה דין דאורייתא, אז אי חייב לעין בעין. כיצד מותר לשקול במאזניים במדויק, הרי זה גזירת הכתוב להכריע בשעת המשקל. אלא מבארת הגמרא שהרעישה של המשנה מדברת במקום שנהגו לבצע את ההכרזה בשעת המשקל ואין גזירת הכתוב שמחייבת על כך. אלא הדבר תלוי במנהג המקום שאם רוצים להכריע בשעת המשקל במקום לתת תוספת אחרי המדידה הרשות ביד המוכר. וביחס להכרעה הזאת אמרה המשנה שצריך טפח וכי יתמר ומה שנאמר בשם דרש לקיש הסיפא יתמר נאמר על הדין שבסיפה של המשנה שאמרה, היה שוקל לו בצורה של עין בעין, דהיינו בצמצום, נותן לו לאחר מכן גירומין, דהיינו הכרעה, ועל כך שאלה הגמרא, מנענמי למה המקור לכך, ועל כך ענה אמר יש לקיש, דאמר קרא, וצדק, צדק משלך ותן לו. זאת אומרת שאין הכתוב מקפיד, אלא שיוסיף המוכר על המשקל. אבל זה לא משנה מתי הוא יעשה את התוספת הזאת. או בשעת המשקל, או לאחריה. ושואלת הגמרא, וכמה זה גרומין? מהי ההכרעה הנדרשת? אמר על כך רבי אבא בר ממל, אמר רב, שהמידה היא אחד מעשרה בליטרה בלח לעשרה ליטרין. מבאר הרשב"ם שההכרעה היא עשירית הליטר, כאשר שוקלים עשרה ליטרין, דהיינו התוספת היא אחוז אחד. ומבאר הרשב"ם שדברים אלו הם דיוק מלשון המשנה. שהרי המשנה אמרה אחד לעשרה בלח, ולא אמרה המשנה אחד מעשרה בלח, ועל כן מדייקים שיש חיסרון בגרסת המשנה, וכך הכוונה של המשנה לומר, שהשיעור של ההכרעה הוא אחד מעשרה לעשרה בלח. והסיבה לקיצור הלשון של התנא, מפני שתורח היה לתנא להזכיר שני פעמים ברצף מעשרה לעשרה, ולכן הוא חיסר את אחת מהפעמים. ציטוט מהמשנה, אחד לעשרה בלח ואחד לעשרים ביבש וכולי. ועל כך אומרת הגמרא אי איבה אליהו נשאלה להם השאלה הבאה. איך היא כאמר? מה התכוון התנא של המשנה לומר? האם הוא התכוון לומר ששיעור התוספת הוא אחד מעשרה בלח לעשרה דלח, דהיינו תוספת בדבר לך של אחוז אחד, ועל אותו עיקרון אמר התנא ואחד מעשרים ביבש, ביחס למדידה לעשרים דייבש. זאת אומרת, חלק אחד מארבע מאות. שזו תוספת של רבע אחוז. או דילמה או אולי התכוון הטענה שהתוספת היא אחד מעשרה לעשרה דלך, וכך גם אחד מעשרה ולעשרים דייבש. זאת אומרת שהתוספת ביבש, לפי ההבנה הזו, היא חצי אחוז. ונשארת הגמרא בתיקו, תעמוד השאלה הזו ללא הכרעה. ובהקשר לכך, אמר רבי לוי, קשה עונשם של מידות יותר מעונשם של עריות, שזה נאמר בהם. את המילה אל, וזה נאמר בהן, את המילה אלה. זאת אומרת, שעל העריות אמרה התורה, כי את כל התועבות האל עשו אנשי הארץ אשר לפניכם ותטמע הארץ, וביחס לענייני מידות אמרה התורה, כי תועבת אדוני אלוהיך כל עושה אלה, כל עושה עוול. הרי שעונשו של העושה עוול במידות, קשה מעונשו של מי שנכשל בעריות, שהוסיף הכתוב את האות ה' hey", במידות, כדי לרבות ולהגדיל את הקושי שבדבר. ומה היא משמע, ומהיכן אתה יודע לומר, דהי שמשמעות המילה אל, הכוונה קשה הוא, דכתיב. פסוק ביחזקאל נקרא בפנים, ויקח מזרע המלוכה, ויכרות איתו ברית, ויבא אותו בעלה, ואת אלי הארץ לקח. והמילה אלי, משמעותה חזקים. שואלת הגמרא, גבי עריות נמי הכתיב, אבל גם ביחס לעריות, אמרה התורה, את המילה אלה, כי נאמר, כי כל אשר יעשה מכל התועבות האלה ונכרתו הנפשות העושות מקרב עמם. מתרצת הגמרא, ההוא למיעוטי מידות מכרת. מבאר הרשב"ם, שהייתי יכול לחשוב שכיוון שהעוול של מידות נקראו תועבות, אז הרי אין בכלל מה שנאמר בפסוק, כל אשר יעשה מכל התועבות, כך שהעונש על עוול במידות הוא כרת. ולכן כתבה התורה את המילה אלה, דמשמע שהיא באה למעט. שעונש כרת הוא רק על עוול של עריות ולא על עוול של מידות. ואלא, ממשיכה הגמרא ושואלת, מה יודפיו? אז במה חמורים מידות מעריות, שהרי בעריות יש עונש כרת, ולעומת זאת במידות אין עונש כרת. מבארת הגמרא, בהתם, שם ביחס לעריות אפשר בתשובה, והכה, וכאן ביחס למידות, לא אפשר בתשובה. מבאר הרשבם, בם, בעריות מועלת התשובה, במידה ואדם עושה תשובה מעלייתה. כמו שכתוב בירמיהו, שובו בנים שובבים, הרפא משובתיכם. וגם במסכת מכות, אומרת הגמרא, כל חייבי כריתות שלקו, נפטרו מידי כריתתן. מה שאין כן במידות, אדם גזל את הרבים. אז אי אפשר לו בתשובה, שהרי תשובתו תלויה בהשבת הגזלה. דכתי והשיב את הגזלה, והוא אינו יודע למי להחזיר. ואף על גב, שהגמרא בבבא קמא אומרת שבמצב כזה יעשה בהם צורכי רבים, אין זו תשובה מעולה. מאחר שהוא אינו משיב לבעלים מהם הוא גזל, אלא שחכמים אמרו מה התשובה האפשרית הטובה ביותר. ומביאה הגמרא מימרה נוספת ואמר רבי לוי, קשה גזל הדיוד יותר מגזל גבוה. זאת אומרת, חמור גזל מאדם רגיל יותר מאשר גזל מההקדש. שזה הקדים חטא למעילה, וזה הקדים מעילה לחטא. מבאר הרשב"ם, גזל הדיוד הקדים בו הכתוב חטא למעילה, שכתוב נפש כי תחטא. ואז כתוב, ומעלה מעל בהשם וכיחש בעמיתו. זאת אומרת, שמיד עם התחלת הגזל, נחשב הגזלן חוטא. מה שאין כן ביחס להקדש, שנאמר, כי תמעול מעל, ורק אז נאמר, וחטאה בשגגה, שאינו נקרא חוטא, למרות שהוא כבר לקח את ההקדש לרשותו, עד שנהנה ממנו בפועל. וממשיכה הגמרא, ומביאה מימרא נוספת, ואמר רבי רב לוי, בואו ראה שלא כמידת הקדוש ברוך הוא מידת בשר ודם, שהקדוש ברוך הוא רחמן וברכתו מרובה מקללתו, אבל אדם קללתו מרובה מברכתו. שבפרשת בחוקותיי, הקדוש ברוך הוא ברך את ישראל ב-22 אותיות, וקללן 8 אותיות. דהיינו, ברכן ב-22 אותיות, מהפסוק "אם בחוקותיי" עד הפסוק "קוממיות". זאת אומרת, מהאות א' שבמילה "אם בחוקותיי", עד האות ת שבמילה קוממיות, והיינו ב-22 אותיות שבאלף ב', וקללן בשמונה אותיות, מ- ואם בחוקותיי תמאסו, עד ואת חוקותיי גאלה נפשם. זאת אומרת, מהאות ו של המילה ואת, עד האות מ, שבמילה נפשם, סך הכל שמונה אותיות. ואילו משה רבנו ברחן בשמונה אותיות, וקללן ב-22 אותיות. דהיינו, ברחן בשמונה אותיות. הפכנו דף בפרשת כי תבוא, מהאות ו בפסוק, והיה אם שמוע תשמע, ועד האות מ במילה לעובדם. וקיללן ב-22 אותיות, מהאות ו בפסוק, והיה אם לא תשמע, עד האות ה בפסוק, ואין קונה. שאם נחשב מהאות ו עד האות ה את כל האלף ב, נגיע ל-22 אותיות. עד לכאן דף פח. למעוניינים בהרחבה, הזכירה המשנה שיש שקילה במאזניים שמכונה עין בעין. ועל הביטוי הזה נביא שיחה של הרב אלישע וישליצקי זצ"ל. שנולד בקיבוץ יבנה, למד בישיבת מרכז הרב, היה חבר צוות בית המדרש מהות, בתי מדרש למורים וקהילות, מיסודה של תנועת אל עמי הוא היה שותף בתנועת מרימים את הדגל, וקשור לליווי חינוכי ורוחני של גרעינים תורניים בכל רחבי הארץ. הוא מסר שיעור שבועי רב משתתפים במכון מאיר, לימד במכון נורא, והעביר שיעורים רבים ושיחות ברחבי הארץ. קיטט את רגליו לאורכה ולרוחבה של ארץ ישראל, ללמד תורה, לעודד, לחזק ברכיים ולהלן שיחה שהוא אמר על פרשת משפטים. בנבואת ההפטרה מדובר על עין בעין יראו בשוב השם ציון. הרב צבי יהודה, ממשיך דרכו הנאמן של אביו, הרב קוק, כותב שעין בעין פירושו לכוון את העין האנושית אל מול העין האלוקית. כל פרשת שופטים עוסקת בהכוונה זו, לראות עין בעין. אין זה מתחיל ולא נגמר בגאולה. בשוב השם את שיבת ציון היינו כחולמים. אלא יש פה תהליכים שקשורים גם למשפחה, למערכת המשפט, למלחמה ולשלום. לקריאה לשלום יש ערך כשהיא נעשית מתוך עוצמה, מתוך חוט שדרה, מתוך שלמות פנימית בישראל. נאמר בתורה, כי תקרב אל עיר להילחם אליה וקראת אליה לשלום. אבל זה בתנאי של, והיה אם שלום טענך ופתחה לך, והיה כל העם הנמצא בה יהיו לך למס ועבדוך. זאת אומרת, מי הוא בעל הבית על הארץ הזאת? בכך אין פשרות. על הריבונות אין פשרות, לא מפני שלאומנים חשוכים אנחנו. אדרבה, כותב הרב צבי יהודה בעקבות הרב קוק, לא לאומנות יש בנו, אלא לאומיות של צדק. אומה שצריכה להופיע את דבר השם, ולפיכך, כל עניינה של האומה בשמירה על הצדק ובפיתוח שלו, גם מול לא אויבינו. ואומרת התורה, כי תצא למלחמה על לא אויביך, וראית סוס ורכב, עם רב ממך, לא תירא מהם, כי השם אלוקיך עמך, המהלך מארץ מצרים. זאת אומרת שכל עלייתנו, כל משימותינו, מתבררות מכוח יציאת מצרים אל תוככי המציאות המתפתחת במשך הדורות, כפי שאומר השפת אמת. ומרן הרב קוק כותב בהקשר דומה, שרחבות הלב הבאה באמת ליצור בנפש ובדעת רוחב של חיים הכוללים את אומות העולם, כשהיא נעשית מתוך נאמנות לסגולת ישראל היא בריאה. היא ממידתו של אברהם אבינו, עליו נאמר, ונברחו בך כל משפחות האדמה. אבל כאשר רחבות הלב הזאת מטשטשת את הייחודיות הישראלית, או אז היא הופכת להרס, היא מכלה את עצמה. וזה בעצם עומק מערכת המשפט בישראל, כפי שהייתה אמורה להיות, שנאמר בתורה, וקמת ועלית אל המקום אשר יבחר אדוני אלוהיך בו. לאן אתה עולה? האם למקום הכי חכם? למקום הכי ידען? למקום הכי מעודכן במשפט הבינלאומי? לא ולא. לא שזה שלילי, אבל זאת איננה המהות. אתה עולה למקום אשר יבחר השם. אתה הולך לפגוש את משרתי השם. אתה הולך לפגוש אנשים שמידותיהם ורוח חודשם מביאים אותם לכלל היכולת לראות עין בעין. לא רק בשוב השם ציון. אלא במשפט השם ציון. ולכן הביטוי הזה, וקמת ועלית, מלמד לפי הגמרא בזבחים, שארץ ישראל ובכללה הר הבית, ירושלים ובית המקדש, גבוהים מכל הארצות. עולים אליהם. אנחנו לא נשארים ברמה האנושית הרגילה. אנחנו פותחים את הלב, פותחים את הדעת, פותחים את המבט, ורק אז מקבלים את עומק המבט האלוקי, וממילא משרתים אותו. רוח השם, אומר הרמב"ן, על משרתי שמו. זאת סיבת קבלת הסנהדרין עלינו, ולא תסור מן הדבר אשר יגידו לך ימין ושמאל. גם סוגיית המלכות, שהיא חלק מפרשת שופטים, היא חלק מהותי מאותה הסוגיה. מלך מישראל זו ריבונות, זאת האומה, זכות השדרה שלה. לב כל ישראל, אומר הרמב״ם בהלכות מלכים. הצביון, האופי של כל מערכות החיים שלנו, הם לא רק אישיות, חברתיות, משפחתיות, קהילתיות, אלא בראש ובראשונה לאומיות. מכאן שכל הקשר לצד הלאומי הוא בדיוק חלק מהופעת רצון השם בתוך מערכות החיים. אנחנו מתפללים שהקדוש ברוך הוא ישלח עזרו מקודש, ונוכל להשיב מלחמה לאויבינו כראוי, ונוכל בתוכנו, בתוכיותנו לבנות צורה נאמנה, המתאימה לסגולת ישראל, עתה בחרתנו, שיש בה הרבה ענווה, ולא חלילה התנשאות.